עידו, מה המוטו שלי? הוא מצוין בדברים כאלה. עידו, מה המוטו שלי? הייתי אומרת שהמוטו שלי הוא לא מקורי שלי, זה ממסכת אבות. ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. שזה מה שאני עושה. אני משמרת מלאכות מסורתיות של הארץ. מלאכה מסורתית בעצם משלבת מקום, שזה אומר היחס לאדמה, הצמחים שגדלים עליה, בעלי החיים. מלאכות מסורתיות של הארץ תהיינה שונות לגמרי מהמלאכות המסורתיות של אירופה. כי התנאים שונים, נגיד בארץ, אפשר לשבת על הארץ. באירופה כל הזמן יורד גשם, האדמה כל הזמן רטובה. אז התפתחו כיסאות גבוהים, שולחנות. זה בעיקר אוהל הכליאה שלי. יש פה גם סלים מסורתיים, סלים שעשויים מזית ואלת המסטיק, כמו שעשו הפלסטינים בדורות האחרונים. יש כאן גם עבודות מודרניות, כמו ההילים. עבודות מודרניות מופשטות, כמו למשל הדג הצוחק הזה. זה נקרא קוטיה, יש כאן פתח נסתר, וזה משהו שנשים היו עושות לעצמן כדי לשים בתוכו את החפצים האישיים שלהם, להסתיר בתוכו דברים. זה משהו של התימניות היהודיות. הנשים היהודיות בתימן התפרנסו מקליעה. עם השנים הבנתי שמה שבאמת חשוב לי זה המלאכות המסורתיות של הדורות האחרונים דווקא, שאפשר עוד ללמוד מאנשים חיים. אנחנו לא באמת יכולות ויכולים לדעת איך טבעו בעבר לפני 10,000 שנה. אבל מה שעשו הסבתות שלנו, אנחנו יכולים ויכולות ללמוד עכשיו. בגלל שמלאכות מסורתיות מטבען הן שמרניות, אותן מלאכות שעשו הסבתות שלנו, עשו גם הסבתות שלהם והסבתות של הסבתות שלהם. יש לי יסוד סביר להניח שנול הקרקע שעליו הורגות הבדואיות היום, הוא אותו נול שבנות ישראל הרגו עליו את היריעות למשכן. זה נול שאנחנו יודעות שהיה במצרים, שדורש רק כמה יתדות ומקלות, זה הכל. כן, כמו התביעה שאני עושה, כן? זה הדרך לייצר את החוטים. מה יש כאן בעצם? כמה מקלות? הרבה פעמים כאן אני מלמדת את מלאכות הצמר. יש פה את הגז שאני צובעת עליו. צמחים שונים נותנים צבעים שונים. יש כאן את הצמר הזה שנצבע בפועה, בשורשים של הצמח שאני מגדלת, וזה נצבע בטורמוס, זה נצבע בחרציות, קליפות בצל, חמציצים. זה דוגמה של המגוון הגדול מאוד של צבע שאפשר להפיק מצמחים. זה הריגה מסורתית, כאילו את זה עשיתי על נול קרקע, כמו שהבדואיות עושות, וזאת גם צורה של הריגה מסורתית של הבדואיות שקוראים לה מרגום. פייזה אבו עמרה, היא הייתה הראשונה נגיד שלמדתי ממנה את ההריגה הבדואית, היא בעצמה עדיין טוותה ככה את החוטים משיער העיזים כדי לבנות לעצמה את אוהל המגורים. והיא בגיל של אימא שלי. זאת אומרת, רק לפני דור אחד, הנשים הבדואיות עדיין עשו את זה. אף אחת כבר לא עושה את הדברים היום לצורכי מחיה. ומה שחשוב לי זה לשמר את הידע הזה, כי הידע בעצם הולך לאיבוד. לפני 16 שנה, הפנטזיה שלי הייתה ללמוד את הקליעה בקש חיטה. בכל מקום ששאלתי אם יש מישהי מבוגרת שיכולה ללמד אותי את זה, אמרו לי, לא, בטלו, הפסיקו, אין יותר. זה היה הזמן שנחתה עליי ההבנה שאם עכשיו אני לא אעזוב את הכל ואתמסר לעניין הזה של שימור הידע הזה, כן? לימוד הידע הזה והצלה שלו בעצם. מחצלות זה ממש משהו שהצלתי מתהום הנשייה. את המחצלות למדתי מאלה שהם עצמם היו צריכים לשחזר מהזיכרון שלהם איך הם היו הורגים את המחצלות האלה לפני 40 שנה. עיקר הפרנסה שלי זה מללמד. אילו הייתה פרנסה בלמכור את המוצרים עצמם, אז המלאכות האלה לא היו נעלמות. אבל העולם השתנה.
אנחנו לא יכולות להתחרות בסין. אתה יכול ללכת לחנות הכל בשני שקל ולקנות סל שעשתה איזה סינית ומוכרים לך אותו בשני שקל. אבל סל כזה שיש עליו נגיד 4-5 שעות עבודה, אתה לא יכול למכור ב-20 שקל. אני גם מוכרת. אני מוכרת את הסלים, ולפני שבוע מישהו קנה ממני עבודות ב-2,000 שקל. מכרתי גם סל ב-10,000 שקל. אבל זה נדיר, זאת לא הפרנסה העיקרית שלי. היה לי עסק למנשאי תינוקות, שסגרתי אותו לצורך העניין, כדי שאני אוכל להתמסר רק לשימור של מלאכות מסורתיות. ובאותו זמן לא היו הרבה אנשים שהתעסקו עם זה. היום, נגיד קליעה, יש עשרות, אם לא מאות, של קולעות וקולעי סלים בארץ. זאת אומרת, הייתה לי איזושהי הרגשה שככל שהעולם יהיה מודרני יותר ומנוכר יותר, כן? יותר מסכים ויותר ריחוק מהאדמה, תהיה את התנועה ההפוכה של אנשים שירצו להתקרב ולחזור לדברים האמיתיים. אנשים ונשים שרוצים לחזור ולעסוק בידיים, באות ובאים ללמוד את המלאכות האלה. אני החוליה החסרה בשלשלת בין נשאי המורשת האלה, בין אלה שבאמת בידיים שלהם מחזיקים את התרבות הזאת ואת הידע הזה, ובין הדורות הבאים שאני מאמינה שירצו ללמוד.